השופט בדימוס ספי אילון. אני מתכבד להזמין את כבוד השופט ניל הנדל, אשר ידבר אודות היקיר, אודות פרופסור בזק. בבקשה, השופט הנדל. שופט הנדל, כמו שתמיד אני אומר, הוא המנטור המשפטי של ועדת המשפט העברי. יש לנו הרבה מנטורים בתחום האקדמי, בראשם אביעד הכהן ורון קליימן, ובתחום המשפטי, השופט הנדל, בבקשה. השופט בזק נולד ב-1925. כדי לתת פרספקטיבה היסטורית מבחינת משפט עברי, כאשר הוא נולד, החפץ חיים היה בחיים, הרב קוק היה בחיים, הרב סלוויצ'יק למד פילוסופיה בברלין, והרבי מלובביץ' למד הנדסה ימית בפריז. הוא אכן, כפי שצוין, מונה ב-1954, שאז הוא היה השופט הצעיר וכך גם היום, והמשיך לשפוט עד 1995. זה לא רק התקופה מבחינה מספרית, אלא מה קורה למשפט בתקופה שהוא כן כשופט. בהתקלה המצב היה שראש הממשלה היה בן גוריון, והוא פספס בשנה את השנה הראשונה של ביבי נתניהו כראש ממשלה. לגבי המשפט עצמו, הוא בתקופה שלו היה פסק הדין המנחה של השופט אגרנט לגבי כל העם, וכאשר הוא פרש כבר היו חוקי יסוד כמו כבוד האדם וחירותו. הראייה והפרספקטיבית הזו היא ייחודית וללא תקדים. אני נתקלתי בזה כאשר פגשתי את השופט בזק לראשונה, כאשר היינו בהשתלמות השופטים ביחד. הוא שופט ותיק, סגן נשיא, אני שופט שלום חדש. זה לא הפריע לו להיות מאוד מאוד נחמד אליי. ודיברנו על רב זבן, דיברנו על כל מיני דברים. והוא אמר, אתה קראת את הספר של רב זבן? אמרתי, כן, ודאי. אז הוא אמר לי, אתה זוכר את המאמר על השלג? יש מעמד על כל הפעמים שהשלג מופיע במקורות. אז הוא בא לספר לך סיפור. היה השלג הגדול של שנות ה-50, הוא דיבר כמו זקני צפת כזה, ואנחנו לא רצינו ללמוד, התלמידים לא רצו ללמוד, ואז השופט, הרב זבן ראה את זה, אמר, תשמע, אם אני אתן הרצאה או שיעור על השלג, אתם תיכנסו, כן, בוודאי, וככה נולד המאמר המאוד מפורסם הזה. וכך הוא תורם במשפט, וגם המשפחה שלו, יש לו שלושה בנים רבנים. זכיתי להיות עם הדיין באיזה, אם אתה זוכר, היה איזה אירוע מבחינת פרופסור רקובר בצפת, והיינו ביחד, וגם האחים שלך, שהם הרבנים, רמים. לגבי האחות, אולי אני לא כל כך אובייקטיבי, אני רק אומר שאמרו על משפחת עובדיה יוסף, או עובדיה יוסף, הוא נולדו ממנו 11 ילדים, כולם, הרבה מהם רבנים, רבים גדולים, אחד היום אפילו רב ראשי, אבל הבת, כך אמרו, הייתה הכי חכמה בקבוצה. יכול להיות בלי לפגוע באף אחד שזה נכון גם במשפחות אחרות. לגבי התשומה של השופט בזק, אפשר לומר הרבה, אבל אני רוצה להתרכז בדבר אחד. היום זה מאוד מאוד אין, מאוד פופולרי להיות מבית הלל. הלל זוכה לתקופה מאוד מאוד יפה. עכשיו,
מי שהכיר היה בתקופה של השופט בזק, הוא היה קפדן, נראה לי שהוא היה יותר מבית שמי. אז אני רוצה לסנגר קצת על בית שמי. קודם כל, לפי המקורות, בימות המשיח, הדין יהיה לפי בית שמי ולא בית הלל. אז זה רק עניין של זמן עד שהוא זוכה. דבר שני, ופה אני חושב, הדברים מאוד מאוד חשובים, מעבר מהלמדנות שלו, אני, האמת, נקלתי בראשונה בפרופסור שופט בזק, כאשר הייתי בארצות הברית, ומצאתי ספר באנגלית על השוטים בכל הדורות, עם הסברים וכל מיני הערות. במקרה, לא יודע אם זה סימן, לפני שבועיים מישהו בא אליי בכנסת, מה זה ספר שעניין לך, וזה אותו ספר דווקא בעברית, אז אני מציין את זה. אבל... גם באנגלית. גם באנגלית, זה מה שנתקלתי באמת בהתחלה, נכון? ומה שרציתי לומר לגבי שמי, פרופסור שמי, כי הוא אמר בפרקי אבות, שהוזכר על ידיך לפני כן, שהיה מקבל כל אדם בסבר פנים יפות. אבל עכשיו, סבר פנים יפות, זה לא, אם מותר להתייחס לרקע שלי, זה לא איזה אמרה אמריקאית, have a nice day. זה קצת, זה נחמד, אבל אין בזה עומק. הדוגמה שהווה מקבל כל אדם בסבר פנים יפות, זה במהות של השיפוט, לקבל כל אחד. יש אנשים שקל מאוד לקבל אותם, ויש אנשים שקשה, אבל גם אותם צריכים לקבל. והשופט בזק כתב הרבה על אלה שהיו חולי נפש, אלה שהיו לקויי נפש. ואז לא דיברו על זה הרבה, לא היה כך סימפתיה לנושא. והיה פסק דין שניתן, שאמרו שמישהו חולה נפש, אז יקבע שהוא לא בר עונשין. והשופט בזק כתב מאמר, היה הרבה אומץ, היה פסק דין של בית משפט עליון, והיה פה אחד, והוא כתב את המאמר אשם ולא אשם. זאת אומרת, האיש הזה הוא לא אשם, כי הוא לא אחראי ואין לו אחריות. בדיוק כמו אם מישהו, לדוגמה, לוקח כובע לא שלו, והוא לא ידע שזה לא שלו, הוא לא גנב. הוא עשה מעשה גניבה, אבל הוא לא גנב, אי אפשר להרשיע אותו, בגלל שאין לו את הכוונה. ואף אחד לא יאמר עליו, אלא שהוא זכאי. ולא יאמרים שהוא לא בר עונשין. ופרופסור בזק כתב מאמר, ואני קראתי את המאמר ואמרתי לעצמי, הוא באמת באמת צודק. ולפני כשלוש שנים, זכיתי לכתוב פסק דין, שאמרתי שזה גם עניין מוסרי, זה לא רק מספיק לומר הוא לא בר עונשין, צריכים לומר שהוא זכאי. והסתמכתי על הדברים של המאמר של השופט בזק, והיום זה הדין בעקבות המאמר שלו, וזה דוגמה אחת של לקבל כל אדם בסבר פנים יפות. דוגמה נוספת זה המקרה, לא ניכנס לזה, לגבי המקרה של נחמני, לגבי הריב על הביציות, שהיה תיק מאוד מאוד קשה, אפשר לומר שזה אחד התיקים שמבחינה ערכית קרא את העמדות בבית משפט עליון. היה קשה מה עושים, כי כמו בכל תיק, התוצאה הכי טובה זה הפשרה, ופנו לשופט בזק שידון בזה, אבל אמרתי לעצמי כאשר שמעתי על זה שאם מישהו יכול להביא לצדדים לפשרה זה היה שופט בזק וכן הביא אותם לפשרה. הדוגמה הנוספת והאחרונה שאני אבין לגבי הווי כל, מקבל כל אדם בסבר פנים יפות היה מקרה שם הפרופסור בזק, השופט בזק הסתמך מאוד על המשפט העברי וזה בנושא אישה שהייתה מאוד מאוד חולה, מצב אנוש, והשאלה מה לעשות עם התינוק, אז שופט בזק פסק לפי המשפט העברי, לפני שידעו את העובדות, ואמר שאם יש
תחרות של חיים בין האישה ובין העובר, לפני ש, כפי שרשי אומר, ראשו יצא לאוויר העולם, אז צריכים להציל את האם. אבל אם הגורל יקבע שהאם תמות, אז חייבים להציל את, את, את התינוק, ולא ייתכן תוצאה אחרת, וכך נקבע. אז בשם כולם, אני רוצה מאוד לברך את, את השופט בזק. אני רואה בו כסוג של דמות היסטורית, ואני רוצה לומר, בשל גילו המשפטי, בשל התשומה שנתן במחקר וגם בשיפוט, אז אנחנו כולנו צריכים לעמוד בפניך. בתלמוד הירושלמי יורדים על הבבלים ואומרים שהם מוכנים לעמוד בפני ספר תורה, אבל לא בפני אדם גדול, וצריך להיות דווקא יותר חשוב לעמוד בפני אדם גדול. ואז השאלה שאפשר לשאול זה אסמך הפסוק מפני סיבה תקום, אבל למה צריכים מקום? מה יש לקום בזה? ואני חשבתי על זה בהקשר של השופט בזק, ומה שנראה לי, צריכים לקום בפניו, כי אדם כזה לא יושב. אדם כזה, כמו השופט בזק, מה שהוא עשה, התקופה שהוא עשה, הדרך שהוא עשה, הוא כל הזמן היה בתנועה. הוא בעצם חלק מהשונים ההיסטוריים של המשפט ושל המשפט עברי. הוא כל הזמן זז, הוא כל הזמן שינה, תוך שמירת העקרונות שלו. אז לפני אדם כזה, אין לנו אלא לעמוד בפניך, להכיר בפעולותיך, ואנחנו מעריכים ומאוד שמחים על הקבלת האות. Thank you.